שלום, בסרטון זה נתבונן בהתנהגות המורכבת של נשימת הקרפדה. כבר ציינו שמרבית הבוגרים של הדו-חיים נושמים באמצעות ריאות. לא כולם, אבל רובם כן. אבל לאותם הבוגרים שיש להם ריאות, יש להם כמה בעיות. אחת הבעיות, אם אנחנו נסתכל על השלד של הקרפדה, מה שאנחנו רואים זה שהצלעות שלה לא סוגרות על בית החזה. כשאנחנו מסתכלים על שלד של כלב למשל, אנחנו רואים שהוא יונק, אנחנו רואים שהצלעות סוגרות על בית החזה בדיוק כמו שאצלנו. הצלעות פה סוגרות על בית החזה. ולמה אני מציין את זה? כי בין הצלעות האלה יש את השרירים הבין-צליים. מה עושים השרירים האלה? השרירים האלה בהתכווצותם פותחים את בית החזה. זאת אומרת, הם מגדילים את הנפח. ואז, כמו שאמרנו, לקרפדה אין את האפשרות הזאת. זאת בעיה אחת. לכן השרירים הבין-צליים לא יכולים לשאוב את האוויר. הבעיה השנייה, לנו, היונקים, יש שרעפת. בזמן הנשימה, השרעפת יורדת ועולה, וזה גם מגדיל את בית החזה. אבל רק ליונקים יש שרעפת. לכן הקרפדה לא יכולה להיעזר בשרעפת. אז איך היא נושמת? איך היא מכניסה ומוציאה אוויר מן הריאות? אז אמרנו מה אין לקרפדה, נגיד מה יש לקרפדה. א', הקרפדה יכולה לפתוח ולסגור את הנחיריים מבלי להשתמש באצבעות, כמו שאנחנו צריכים לעשות. 2, הגלוטיס, שזה הכניסה לקנה הנשימה, היא יכולה לפתוח ולסגור את זה גם, לא בדיוק כמונו. ולכן היא משתמשת גם בשרירי תחתית הפה, בדיוק כמו שעשו הדגים שנשמו באמצעות זימים על מנת להכניס מים. אז היא באמצעות הלחץ הזה של השרירים, או בעצם התת לחץ של השרירים, היא יכולה לשאוב אוויר. אז איך זה מתבצע? הנחיריים פתוחים, הגלוטיס סגור, תחתית הפה יורד, ואז מה קורה? יש לחץ שלילי, ולכן היא שואבת אוויר אל תוך הפה. ברגע שיש לה אוויר בתוך הפה, נפתח הגלוטיס, האוויר שהיה בנשימה הקודמת יוצא כלפי חוץ, ואז היא סוגרת את הנחיריים, דוחפת את האוויר בלחץ אל תוך הריאות, זה מנפח את הריאות, ואחר כך למעשה המחזור ממשיך בצורה כזאת. זאת אומרת, אם אני מסכם, פשוט מאוד, עיקר הפעילות של הכנסה והוצאה של האוויר אל הריאות, הקרפדה עושה באמצעות השרירים שהיא ירשה מהדגים. אותה פעילות של הנשימה לזימים, אז למעשה היא מכניסה את האוויר אל תוך הריאות, בתת לחץ ובלחץ חיובי.